שלי. של מה זה אבל? של גיבור עד, אני לא יודעת, אבל אני מכיר אותו, מה? יש לו סרט. פתח, יאללה. יש לנו קלמר. תראה את הקלמר, תראה להם. וואו. יש לנו תיק. תוציא את היד. וואו. יש לנו את התא או תיק קטן כזה. וואו. בוא, תראה להם כמה תאים יש בתיק, איפה אפשר לשים את הבקבוק, איפה אתה שם כל דבר, זה עניין. יש תא, בגלל שכאן זה ואיפה אתה שם את הבקבוק? את הבקבוק, חברים, אני שם כאן. ואת עוד בקבוק. בקבוק. ועכשיו אני אפתח את התיק. וואו. ורגע, אין אותה, אבל יש לו כאן עוד תיק מהמם. יש אותה. יש? לא. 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 עמוק בטירוף. ויש לו קלמר ממש ממש יפה שאנחנו נשים לו שם מלא עפרונות. ויש לו תיק שהוא נגיד יכול ללכת לפארק השעשועים עם התיק הזה, נכון? כן, עכשיו תסתכלו איזה... כי יש להם כבר אוכל בבית ספר. הוא בזרקור. גם אני הולכת לזרקור. כאן יש מקום כזה. כן, קטן, אפשר לשים זה... אודם או משהו. נכון. וגם לפי דעתי, התיק הזה הוא גם יכול להיות לחורף, כי כאילו זה כמו... עכשיו... אוקיי, אז לסיכום. קלמר. אהבת? קלמר. קלמר? הלאה. וואי. הוא עמוק יותר מקלמר רגיל. עכשיו לסיכום, אהבת? כן. כמה? עכשיו 10 מתוך 9. למה? כי זה הדירוג. אוקיי. ביי חברים, תכנו גם תיקים לשנה הבאה, כיתה א'.